אנחנו עם רגע של גאווה עבורנו הצפוניים. הטייפון היאן שפגע בפיליפינים כבר הפך רשמית לסופה החזקה ביותר שידע העולם ב-34 השנים האחרונות. אלפים נהרגו, מאות אלפים נותרו מחוסרי בית. ביום ראשון תצא משלחת מהמכללה הצפונית בישראל כדי לנסות ולסייע במה שאפשר. איתנו באולפן דוקטור משה פרחי, ערב טוב לך. ערב טוב. אז המשלחת מוכנה נפשית בעצם למסע הזה? ומי הם בכלל אנשי המשלחת? החברה המשלחת מורכבים מנציגי תל חי, וצריך לומר תודה רבה למכללה האקדמית תל חי, שמאפשרת את היציאה לטווח זמן כל כך ארוך, ועוד אנשי מקצוע נוספים. שהוא? כמה זמן זה? 3 שבועות. יש שם 3 שבועות, ועוד אנשי מקצוע נוספים מתחומים שונים, בעיקר מתחום הפסיכולוגיה והעבודה הסוציאלית, וגם מתחומים לוגיסטיים לסוגיהם. אתם מגיעים לשם, לארץ מוקת אסון, אנשים בטראומה, תרבות זרה. איך מתחילים בכלל? איך ניגשים? האמת שהדבר יחסית פשוט. אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להתחיל מההנהגה, לאתר את ההנהגה המובילה, ולהבין ממנה מה הצרכים, מהם הנקודות העיקריות, מהם נקודות התרופה, ולבצע את ההתערבות לפי הצרכים המקומיים שנאמרים לנו על ידי אותה הנהגה. ויש לך סיפור ככה בקשר לתרבות זרה, לפערים האלו? אנחנו יודעים שלמרות שאנחנו מגיעים מתרבות שלדעתנו היא תרבות מתקדמת, אנחנו בעצם לא מבינים או מבינים מעט מאוד תרבויות אחרות. למשל, אחת הדוגמאות, לפני 10 שנים היינו במשלחת דומה בסרי לנקה לאחר הצונמי. ושם איבדו הגברים את פרנסתם, ואנחנו מאוד רצינו להעצים את הנשים שם על מנת שהן תוכלנה לפרנס את המשפחות. וארגנו מספר סדנאות בתחום של איסת נייר, ואנשים הצליחו מאוד יפה, ולאחר מכן מכרו את התוצרת בשוק המקומי. ולאחר פחות משבוע חזרו מעט מאוד נשים לסדנאות, ומי שחזר, חזרה חבולה ומוכה עם סימנים כחולים. וניסינו להבין מה קרה, והסתבר ששם, באותו מקום ספציפי שהיינו, ממש לא מקובל שהאישה תרוויח יותר מהגבר. והדבר הזה יצר לצערנו אלימות, שלא יכולנו להפסיק אותה משום שפשוט זה חלק מהתרבות. איך מתכוננים לזה בארץ? ההכנה היא בשתי רמות. מה שמחסן אותנו תמיד זה תחושת התפקיד, השליחות, הציונות, אם אפשר לומר, אבל גם ידע. לכן לפני היציאה אנחנו משנים לעצמנו פרוטוקולים, גם פרוטוקולים של סיוע ראשוני לאנשים, גם פרוטוקולים בהיבט של סיוע קהילתי, והידע יחד עם תחושת השליחות, זאת המכונות הטובה ביותר שיכולה להיות. ומה באמת בקשר לחוסן הנפשי שלכם? אתם מגיעים למקומות באמת עם מוכות אסון, עם המון המון טראומות של אנשים ודברים שלפעמים מאוד לא נעים לראות. איך מתכוננים לזה? האמת היא, גם פה לצערי, לא צריך לשמחתי, התשובה היא פשוטה. מה מחסן את הרופא או את החובש או את הפרמדיק או את השוטר מכל המראות הקשים? התשובה היא פשוטה, התפקיד. ניסיון. התפקיד הוא הדבר המחסן ביותר, ואנחנו מצליחים דרך תפיסת התפקיד שלנו להיות מחוסנים. זה לא אומר שאנחנו לא מתקשים, אנחנו דוחים את כל החלק החווייתי לאחר האירוע. לחץ, טראומה וחוסן זה בעצם המסלול. תספר קצת על המסלול הזה באמת. וחל גידול בביקוש, נכון? נכון. המסלול הזה הוא מסלול שמכשיר סטודנטים לעבודה סוציאלית להתערבויות מיידיות במצבי חירום באסון. זה מסלול שכבר נמצא בשנתו השביעית. ומדינת ישראל היא מדינה שבדרך כלל נרתמת תמיד לדברים. תמיד. אנחנו שילחנו סטודנטים מהמסלול גם להאיטי בשעתו ולעוד מספר מקומות, ובסך הכל הסטודנטים מאוד פעילים בכל מצבי החירום הקיימים. אני חייב להוסיף שכל הסיוע הזה גם מלווה בסיוע של עמותה ששמה נתן וברית עולם, שהן עמותות הגג שמאפשרות את כל הנסיעה הזאת. כן, זה באמת נושא מרתק, ואני יכולה להמשיך לדבר עליו שעות, זה גם עבודת קודש, אבל אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה לך, דוקטור משה פרחי. תודה לך, ערב טוב.